אתם יודעים, יש כאלה אנשים, למשל, בחיים שלהם לא יודעים מה זה חרדי. הם שמעו על חרדים, לא יודעים מה זה חרדים. הם חושבים שחרדים זה אנשים, כמו שלנוצרים, ימח האסלאם, היו מספרים לילדים שלהם שיהודים זה, זה, זה אנשים עם מקור ועם ציפורניים ארוכות, שהוא בא נותן לך פה ביס, מוצא לך את הדם. שהיו ילדים נוצרים בהיסטוריה שפגשו יהודים, מה, אתה יהודי? לא, לא יכול להיות. אבל איפה המקור שלך? היהודי אומר לו, מה? אתה טומטם? מה המקור? מה, אני ברווז? ואיפה הציפורניים הארוכות? תגיד לי, מה, אני גודזילה? מה, אתה לא מוצץ דם? תגיד לי, מה, אני עטלף? אבל ככה אבא שלי אמר לי. קח את אבא שלך להשפוז. רבותיי, דפקו להם את השכל. גם היום יש כאלה שבטוחים שחרדי זה, זה משהו מאיים ואימאלה. פתאום שמים, מדברים על חרדים, על חרדים, על חרדים, על חרדים. אתם יודעים, יש פתגם באנגלית, אני לא זוכר איך אומרים אותו באנגלית. אין בדבר כזה בעולם פרסום רע. פרסום הוא פרסום. אין דבר כזה פרסום רע. פרסמו אותך, יודעים עליך. יש כאלה שמתעסקים עם החרדים, זה פרסום בשבילנו. עכשיו, הוא בא אומר, חרדים, אימאלה. פעם אחת מגיע רב לאזור, אומר, בוא נראה מה זה החרדים האלה. אתה חייב לקלוט פעם אחת מי אלה. אם לא היה טלוויזיה, אולי מגיע. עכשיו הוא בא, שומע, לא מאמין. מה? בוא נראה, הם שקרנים, פה האמת, והם עבדו עליי. בוא נלך לעוד שיעור, עוד שיעור. רבותיי, ככה נעשים בעלי תשובה בלי סוף. וכאשר יענו אותו, זה דומה למכת הצפרדע. צפרדע ציפור דעה. מה היה במכת הצפרדע? ואתה על הצפרדע, כמה עלתה? אחת. עיקו אותה, יצאו נחילים נחילים. כל חרדי שנותנים לו מכה בראש, יוצאים עוד 700 חרדים. טק, עוד 800 בעלי תשובה. טק, עוד 1,000 בעלי תשובה. זה ככה הולך, ותראו, רבותיי, זה מטורף. אתם לא מבינים, אני מסתובב. איזה צמאון יש בארץ לתורה. כולם כנועים, יושבים, שומעים,